הגביע ימשיך להנהיגנו עד ועד בכלל ביאת משיח צדקנו בקרוב. אמן ואמן. מצוות תוספת מחול על הקודש בשבת ויום טוב. מאיפה למדנו את זה? הגמרא ביומא פ"א. כתוב בעניין יום הכיפורים, תענו את תשבותיכם מערב עד ערב, תשבתו שבתיכם. מערב עד ערב זה יום הכיפורים, בכניסתו או ביציאתו מצפים מחול על הקודש. להתענות צריך להוסיף כמה דקות לפני השקעה, לתוספת מחול על הקודש. אין לי אלא יום כיפורים, שבת מנעין תמוד מה תשבתו, יום טוב מנעין תמוד מה שבתיכם. כן, גם שבתות, גם יום טובים, לפעמים עושה תוספת. הרמב"ם לא סובר כך, אומר זה התוספת רק עינוי. אז הלכה לא כמו שהיה פוסקים אומרים, כמו שתשבתו שבתיכם, שזה סתם בא להגיד שבת של יום כיפורים, שבתות של כיפורים, לא מדבר על שבת ולא על יום טוב. הוא סובר אין תוספת מחול על הקודש. על הריף והראש פסקו שכן יש, וכן דעת האור זרוע ויעקב מקורביל ועוד כמה. ויעקב מקורביל מביא ראייה שאנחנו עושים כמה פעמים קדוש בעוד יום וסועדים בעוד יום, אם לא תוספת מהתורה איך אנחנו עושים איזה חובה שלחכות שיוכה בלילה וכיף שלוש העודות, אלא ודאי תוספת דאורייתא, כמו שדאורייתא, יוסיף בזה איזה חובה. וככה דעת הצופות, ראש השנה דפתת, דווקא ככה. כן דעת הרבה פוסקים שיש תוספת מחול על הקודש. מרן פסק לדבריהם, לדעת הרמב"ן, והרבי את הרמב"ן להלכה, שיעשו זיפים מחול על הקודש. לכן, כמה דקות לפני השקיעה זה כבר ספק, ספק יום ספק לילה, זה לא קשור לתוספת. תוספת בזמן שהוא ודאי שעדיין מחול, תוספת מחול על הקודש. לכן כמה דקות לפני שקיעת החמה בערב שבת מוסיף מחול על הקודש. תוספת זאת לא צריך בפירוש לומר אני מוסיף מחול על הקודש, כיוון שהוא שבת המלאכה, לא עושה שום מלאכה, מחשבתו בשביל שנכנס לשבת, כזה מסוג שלו. הרב הגאון רחמים וכפיתה, אבי דין של ג'רבה, כותב בספר שמחת כהן, אלה שמתפללים מנחה אחרי שקעת החמה בערב שבת, בטלים מצווה של מחול על הקודש. למה? אומרים תפילה של חול, תחונין על המדעת. לא כך האמת. האמת, תוסיף מחול, זה תוסיף שלא יעשה מנחה. אבל לא שיתפלא מנחה. מנחה זה לא שייך לסמוך על הקודש. כך מפורש באחרונים. לכן, מותר להתפלא מנחה אם תחרו מעט, אפילו אחר השקעת החמה, מותר. הפרישה היא מחול על הקודש להפסיק שלא לעבוד שום מלאכה, זה הכוונה, לא יותר. הראשונים נחלקו, אם אדם מקבל שבת ורוצה לעשות איזה דבר שעשו מדרבנן, שיבוט, לא דבר דאורייתא, לא מנחה, סוד רבנן, האם מותר או לא? נחלקו בזה רבי שמריה ורבי יואל. רבי שמריה אוסר, רבי יואל מתיר, מרן
בסימן א', פסק כמו רבי שמעיה, שהיה אסור. אפילו שיבוט אסור. בסימן ג', פסק כמו רבי בן, שזה מותר. איך זה? ששאל את עצמו? אלא, התירוץ הוא ככה. יש חילוק במי שקביל שבת ביחיד, וקביל שבת בצבור. מי שאמר עם הצבור, ברוך השם וברך לעולם העד, שיר חרבית, נחמר. לקבלת שבת בצבור. אסור לעזור שום מנחש, ולא שיבוט ולא שום דבר. אבל כשזה רק ביחיד, אין בזה. מותר לעזור שיבוט. דבר שהוא שיבוט מותר. לכן, אישה שהיא מדליקה, אישה צדקת, היא מתפללת תמיד, שערית, מנחה, תמיד מתפללת. ונוסה להתפלל מנחה, אבל הזמן קצת מצומצם, פוחדת שיגיע הזמן של שקעת חמה, ונוסה להדליק קודם את הנרות, ואחר כך להתפלל מנחה. לא שעית לעשות כך. למה? לקבל שבת ביחיד. מותר לעשות אחרי זה, אפילו אסור, דרבנן, שיבוט, מותר. כל שכן להתפלל מנחה. באמת, תפילה של שבת, זה רבותינו תקנו, מן הדין הוא, שאדם מתפלל, תחונין אדם דעת, כל 18 ברכות. אבל, תדעי שכבוד של שבת, לציבור, כן, עשו תפילה מיוחדת לשבת. אבל מהדין, היה צריך להתפלל 18 ברכות. לכן, פסק שולחן ערוך, בן אדם, שהוא רגיל, אמר, תפלל כל יום. והנה ביהיה שבת, לפני שהתחיל את הקדושת, אמר, העיר הקדוש, אתה חונן. אתה חונן, צריך לגמור את הברכה. לא רשאי להפסיק. התחלת את החונן, תגמור אותה. אחרי החונן הדע, יחזור לו את הקדושת. לא רק את החונן, אפילו המשיך. היה מוח שלו במקום אחר, המשיך. השיבן, הגיע רפאינו, שבת, ואני רפאינו, מה רפאינו? עד נזכר, יגמור רפאינו, פחמו ישראל, ויחזור את הקדושת. כן, למה? אומרת הגמרא, בדין הוא שיתפלל שמועת הברכות. פשוטו לסבור, תקנו להם תפילה קצרה. אבל זה יחיד טעה, יאללה, תגמור. כמו שהתחיל שזה תגמור. כן, אין זה תפילה של תחונן, זה לא פוגע בשבת. אני זה כדי לשבת. אתה חייה את הקדשת. במקום זה הוא טעה. אז מה, אם טעה, אתה קשה יפסיק. לא, צריך שיגמור. אז גם פה, האישה הזאת, הזמן שלה מצומצם, ובשך להדיק את הנערות, לא רק לפני מנחה. תבואה עליה ברכה, רשאית, רשאית לעשות ככה. או שחלה, פיש חלה, היא מפרשה חלה מהעצה שהיא עושה מערב שבת. ושחלה, פיש חלה, מותר לה להפריש חלה. למה? זה כבוד שבת. והחלה הזאת היא לא בחינם. תוחת טיפה מהעצה, בשביל שתוכל לאכול את הלחם בשבת. זה מותר. או לעשר מעשר. יש לה גינה, יש שם גם הפירות. יש שם כל מיני פירות, והיא תרשה אותם, צריך לעשות מעשר. היא יודעת בבירוש שלא עשו מעשר. אז זה בגינה שלה. כן, שמה את זה, חשבה לעשות מעשר. והנה, פתאום, הגיע הזמן שקרתה כנראות, היא הדליקה ונזכרה. וואי, לא הפרשתי מעשר. יעשו לי אכול מהפירות האלה. כן, מותר לה לעשות מעשר. למה? במשנה כתוב, ספק חשיכה. ספק אין החשיכה, אין מעשרים את הבדי. אבל כאן זה לא ספק. עוד לא הגיע לי בשבת שבת. כן, תקף אחרי הדקת הנרות, רוצה להפרש, להפרש מעשר. כדי שיוכל לאכול, מותר.
יכתוב בגמרא, יש לנו דין, אין מפרשית רבות מעשרות, אין מן מוקף, וזה מוקף סמוך, שהפירות כולם ביחד מול עיניו, לוקח מהם ועושה אותם מעשר. זה מן המוקף. בגמרא כתוב, מסכת יבמות, לצדיקים על. ומעיני, היה לו פרדס, והיה לו אריס שעובד בתוך הפרדס. כל ערב שבת, הביא לו חצי שעה לפני השקיעה, מביא לו פירות, שיקוות שבת. נגיד מאה ברכות. הוא הביא לו את הפירות, הוא עושה מעשר, והכל בסדר. פעם אחת, אחר זה האריס. היה תרוד, לא הביא את זה. וחשש, זה יבוא, יהיה כבר שבת, אני לא יכול לעשות מעשר. עוד היה יום, היה יום. כן, אבל צריך להפריש מן מוקף, שיהיו סמכים לפניו, הוא עוד לא הגיע. אז מה יעשה? הפריש לא מן מוקף. נגד הדין, הפריש לא מן מוקף. למה? יש לו ברייתא. למען תלמד יראת השם אלוהיך כל הימים. כל הימים, לרבות שבתות ימים טובים. מה לרבות? תדאג שתענג את יום השבת. בגלל שבת עונג. כן, תדאג. תאמר, עוד מעט יהיה שבת, יהיה אסור לך לעשות מעשר. לכן, אפילו שזה שלא מן המוקף, מותר. יעשה מעשר, יקדים לעשות מעשר. יבוא אחר כך, האריס, כבר עשה מעשר. אז זה מותר. כאן למדים אנחנו, אפילו שיש זה דין, הם מפרשים אליו מן המוקף. מותר לבטל את הדין הזה בשביל כבוד שבת, בשביל עונג שבת. בעיקרת השבת עונג. לכן אדם ירבה באכילת פירות, כדי לגלל שני מאה ברכות. יחסר לנו בכל שבת, חסרים 29 ברכות, להשתי 100 ברכות. למה? כל יום יש 3 נפילות, כל אחת 19 ברכות, ביחד 57. יש לנו עוד 7 ברכות עם קריאת שמע. 3 בבוקר, 4 בלילה. זה 7. 7 ב-20 וכמה? 57. מה נעשה? 64. 20 ברכות יש ברכות השחר. אוקיי, כמה זה? 84. גם בשבת, ברכות השחר, תמיד. אתם בסיסית, יש עוד 2 ברכות, ברוך שאמר והשתבח, ביחד זה 86. חסרים 14 ברכות. כן, מה עושים? איך משלימים את זה? יש 3 סעודות. כל יום יש 2 סעודות. אבל בשבת חייב לאכול 3 סעודות. סעודה אחת, 6 ברכות. טוב, אני גם עוד 6 ברכות. יחסר לעוד. לכן, משלים חלק בלילה, חלק ביום, משלים 100 ברכות. ייקח עשה בסמים. ייקח כל מינים. יש עשה בסמים, עשמה בסמים. ייקח לוויזה, ועטריה. ברך עשה בסמים. יש נענע או מנטה, ברך הזה עשה בסמים. ברך בלילה, ברך בבוקר, פעמיים ביום, אחרי שיסיח הדעת, אז יש לו כבר עוד 6 ברכות. ועוד 6 ברכות על ידי פירות. אוכל פירות ירקות, הרי משלים 100 ברכות. אם לא יעשה כך, זה חסר. חובה שכל אדם יברך בכל יום 100 ברכות. הגמרא כאן אומרת, רווחה בר יעקב היה משלים 100 ברכות על ידי בשמים ועל ידי פירות. כן, צריך לעשות. לכן, טוב שאדם מקנה פירות, גם יש בזה עונג שבת. מכה פירות טובים שהוא נהנה מהם, כן, הביאו אותם. זה לקיים 100 ברכות. זה חובה.
זה לא חסידות, דבר גמרא זה, במנחות במגיב על אמר רבי מאיר, חייב אדם נשים בכל יום, 100 ברכות. בקושי שיש, יום הכיפורים. יום הכיפורים, אין סעודות. אין סעודות. וכל התפילות, כל תפילה שבעה ברכות. 5 תפילות יש ביום הכיפורים, ערבית, שחרית, מוסף, מנחה ונעילה. 5 × 7, 35. בחול, 57. כמה הפרש? הפרש גדול. ועוד בשבת, 3 סעודות. כל סעודה 6 ברכות. יום כיפורים אין סעודות. אוקיי, מאיפה יש לי? צריך לעשות תחבולות להשלים. תביא 3 מינים, בורא יעשה בסמים, בורא יסבה בסמים, הנוטה ריח טוב בפירות, או אתרוג או לימון, שפשף אותם, יביא עם ריח טוב. הנוטה ריח טוב בפירות. אם יש מילון טוב, יש בו גם כריח טוב. יכול לברך עליו. וזה שני מהברכות, אין ברירה. אני, ברוך השם, בכיפור, יש אנשים טובים, קונים לי מפטיר. מפטיר זה 7 ברכות. קונים בבוקר, מפטיר 7 ברכות. בנעילה, עוד 7 ברכות, זה 14 ברכות. אז לכן, מעט מקל עליי, שאני יכול לברך עד בסמים, כמה ברכות, יאללה, גברנו 100 ברכות. אני סופר אותם, אחד אחד. חייב. ומה עשה? עושה כל מיני ממצאים, בסוף, ברוך השם, יום כיפורים, מניתי אותם, היה למעלה מהברכות. כן, צריך אדם להשתדל, לקיים דברי רבותינו, לא לצוז מזה. גם דרש כתוב, ברכי רבי אליעזר, הייתה מגיפה, היו מתים בכל יום 100 בחורים. 100. דבד, בר רבי דמלך, ראה ככה גזרה הזאת. תיקן 100 ברכות. מיום שתקן את זה, הפסיקה המגפה. כן, דוד המלך עשה את זה. לא אחד, שלה בלה. דוד המלך. כן, צריך לעשות כמו שאמר. נאום הגבר הוא קם על. מה זה על? גבטרי המאה, מאה ברכות. הוא עושה מאה ברכות. אז דוד המלך תקן, אנחנו לא נעשה כמוהו, חייבים לעשות. ולכן, הרשה לעצמו רבי ינאי, בשביל לברך על הפירות האלה, אפילו שהיה שלא מן המוקף. לא היו סמוכים, עדיין לא באו לפניו בפירות. עשה ככה, אני עושה, בצד צפון, אני לוקח פרי אחד. בדרום, אני לוקח עוד, זה מעשה ראשון, זה מעשה שני. הוא כבר אמר את כל זה, כשבאו, רק פירש אותם. לא היה צריך לומר שום דבר, הוא כבר עשה את המעשה. אבל היה חסר שזה לא לפניו. צריך להיות לפניו, אבל כבר שיש מצווה לענג את השבת ודוחה את המוקף, לא צריך מוקף. כן, בזה אנחנו למדים מה גודל חשיבותו של עונג שבת. אדם שמענג את השבת, כתוב שם, זה הלכה למשה בסיני, זה לא מדרבנן, אפילו שכתוב בישעיה, בגלל השבת עונג, זה לא כתוב בתורה. כתוב בישעיה, אבל סיים כי פי השם דבר. אני אומר את זה בשם הקדוש ברוך הוא. היה די הלכה למשה בסיני. בא ישעיה ותקן את זה בפירוש כי פי השם דבר. רבותינו אומרים, היה הלכה למשה בסיני. זה פי השם דבר. זה היה כבר הלכה. רק הוא כתב את זה בישעיה. גמרא גמירה לה,
גמרא גמרילה, בעתה ישעיה, בעצמך קרא. לכן צריך אדם להשתדל לענג את השבת. ילדים, אשתו, תינוקות, שבנים, יקרה להם סוכריות, מיני מתיקה, דברים שהם אוהבים. אגוזים, שקרים, בטיחים, פניונס, פסטוק שמי, פסטוק חלבי, והנה, שיוכלו, שיהנו, ישמחו מהם שבת. זה בצורה, כך שבת העונג, לחנך אותם, מקטן אותם. אבא של יוסף חיים היה עורך כל יום שישי בכוונה לקנות דיני מתיקה. יכול לשיח שליח, היה לו עבדים, היה לו משרתים. לא, בצורה של שבת, לעשות בעצמו, בשביל לכבד את השבת. היה הולך בעצמו, וקונה, מחפש איפה שיש כמר דין, או איזה, קונה, ומביא לילדים, מחדק להם. כדי שיסמחו, יענו, יש שבת, צחק, יחקין, לכן כל אחד, לא יהיה תמע, יביא סוכריות, יביא זה, יש להם. היה הגאון בחיים, חויתה, עליו שלום, היה עבד דין של ג'רבה והיה מחזיק תלמידי חכמים. הייתה לו ישיבה והיה לו אברך, הייתה לו כמו כולם. וזה האברך היה רגיל לצאת לילדים שלו כל מיני סוכריות, כל מיני טבעים שבת. אז היה הולך וקונה, יש לו שכן רע, רואה מחלק סוכריות, מחלק לדר, כל מיני סוכריות, מה זה? יש לו ככה בשביל מותרות? אני אלך לספר לו לרב. הלך לשאול הרב, אדוני הרב, זה העבודה שלך, בזבז את הכסף על דברים מותרות, על סוכריות, על דברים. כן, טוב, טוב, טוב שאמרת לי. בא בשבוע הבא, הכפיל לו את הכסף. אמר לו, למה כבודו מכפיל? אמר לו, שמעתי, אתה מחלק סוכריות, צריך הרבה כסף. לכן חשבתי לך, סוכר לתת סוכריות. זה יצא בפני יום, מרחבו. הוא חשב לקלקל לו, נתן לו כפניים. כן, למה? זה באמת ככה. והכרת שבן עונג, זה מצווה. כשאתם רואים שבנו נהנה, שמח, גם הוא שמח. אדם שרואה בנו, אוכל ארטיק, אוכל גלידה, ונהנה, שמח, גם הוא שמח, גם הוא. רואה חבר שלו נהנה. הוא אוהב את בנו. לכן זהו יעזבו. וקראת שבת עונג. היה פעם, אלה שמוכרים דגים עשו יד אחת. היו כולם מענגים את השבת, אוכלים דגים. אוכל דג. ביום דג, ינצלו את דג. דג זה דג. ביום דג, דן הדגים על זה שבע, יום שבת. ינצל בדי גיהנם, ינצלו את דג. אוכל דג. ביום דג, ינצל את דג. כולם רגילים לקנות את הדגים לכבוד שבת. אלה ראו שכל היהודים היו קונים, עשו יד אחת. היו גויים, שוב של גויים, היו מוכרים דגים. הם דוגים מהים ומביאים להם למקור. אז עשו יד אחת. ניקר את הדגים, נעשה כפליים. הם בקו וכו יקנו, אין להם ברירה. כן. במקום שכאילו נגיד למשל שווה דולר, שני דולר, נעשה את זה כפול, ארבע דולר. ובעל כורחם יקנו. באו לקנות, יד אחד, הכפילו את זה, והיה קשה להם. באו אצל הרב. כך וכך עשויים לנו אלה הגויים. מה עמד הרב? לקח את הבדין שלו, חרם מי שיקנה דגים. אסור לקנות דגים.
כבר. אז יש עשירים, יש להם כסף. אבל הרב עשה חרם, גמרנו. אלה, הדגים הצליחו, זה שפכו אותם באשפה. באו יחד, חזרו והורידו את המחיר. הרב הוציא להם את העיניים. אז זה החרם שלו, אף אחד לא קנה. כי נשארו כל הדגים. באו היום לישון, אוף, ריח רע. שפכו אותם באשפה. ראו שהם הפסידו, לא הרוויחו. אז אחרי בטלו את ההסכמה שלהם. כן, למה זה? גם קשר, עונג שבת. לא רק חסים על ממונם, גם כן זה עונג שבת. היה רב אחד בתוניס, ג'רבה. היה עושה נפלאות. יש לו ספר על אחות שבת. כן, הרב הזה היה בעל קבלה, קבלה מעשית. היה הגיע עם חג הסוכות. והיו קונים, את ה... בשביל לעשות סיכך, היו קונים את העצים של הסיכך. ומי היה מביא את זה? הגויים. היו מביאים את זה בשוק, הולכים לשוק שמה, וקונים מהם. יום אחד אמרו, היהודים האלה, הם מוכרחים לקחת סיכך. אין להם ברירה. כך יש להם בחוק שלהם. נחיק, עשו יד אחת. נעשים נכפול את המחיר. היה, למשל, היה ב10%, אז 20%. נגמר. באו יהודים לקנות, כפול. לא כל אחד יש לו כסף. באו פנו את הרב הזה. תראה מה עשו לנו. אמר טוב, אני אסדר אותם. אף אחד לא יקנה. עוד מעט תקנו את זה בחינם. הוא הלך לשוק. ואמר, כמה זה? מוקח וכך. טוב, כך. אבל אתה תקח את זה לבית שלי. הנה, אוסיף לך עוד גם כן. עוד 5 גרוש. תסיר כך. טוב, שם אותם על שכנו. הוא בא לבית שלו. יש שם מדרגות, מעלות. הוא עולה, פתאום בא רוח, עיפה אותו, למעלה, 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 למעלה עולה, באוויר. ואז על כתפו, עשה כך, ועומד ככה בשמיים, ואתה יודע, אוי, למטה מהתחת, אוי ואוי לא. עומד ככה, מסתכל. אנשים ראו את זה, גויים, ראו את זה, גוי. היה עומד באוויר, בשמיים, מה הוא מלאך? איך עומד? והביא על כתפו, על הכסיכך. הלכו אצל המלך, המלך היה אוהב ישראל. שלח קרא אותו, את הרב. אמרו, זה מעשה עדיך. תוריד אותו. חמנות עליו. ואדוני, אני לא עשיתי, הוא עלה לבד. איך עלה לבד? תשחק עליי? לא יודע למה. למה עשית את זה? אמרו, תראה, תמיד זה בזול. הפעם עשו יד אחת, ועשו את זה כמה פעמים, פי כמה. אז אני לא יכול. אמר לו, אדוני, אני עכשיו אני מוציא צו, אסור להם להיקר. כמו שיש שנה שעברה יעזור עכשיו. כן, רק תוריד אותו. טוב, אמר לו, דבר. עד הגיע למדרגות. ואמר לו המלך, גזרתי אומר, אף אחד לא יוסיף על מה שיש על שעברה. וכך היה. אני עושה נפלאות, שתבח שמה קודש ברוך הוא. כן, אנחנו חזור לעניינים שלנו. כי תוספת מחול על הקודש, זה בשביל מלאכה. בעיקר מלאכה. שובת המלאכה, זה מחול על הקודש. זה מותר. לכן, אם יתאחרו מעט להתפלל מנחה אחרי השקעת החמה, זה מותר. אין בזה איסור. יש מחלוקת מתי מתחיל בין השמשות.
בלי שמשות, ספק יום, ספק לילה. דברים של רבנן הולכים להקל. ספק רבנן להקל. שדאורייתא הולכים להעמיר. ספק דרה. ספק דאורייתא זה עמורה. זה הגאונים, רב שירי רגאון, רב היי גאון, הרמב״ם, כולם סבורים שתכף אחרי שהשמש נסירה מעינינו, מתחיל זמן בין השמשות. זה זמן השמשות. אסור לעשות לו שום מנחה. למה זה מנחה? זה דאורייתא. וזה ספק לילה. אולי כבר הגיע לילה לשבת. לכן אסור לעשות שום מנחה. כך אנחנו נוהגים, כמו הגאונים. אבל יש סברה אחרת. יש רבנו תם שהוא אומר אחרת. למה הוא אומר? יש סתירה בגמרא. מסכת שבת, דף ל"ד כתוב, כמה יש זמן שבין שמשות? 3/4 מיל. מיל זה 18 דקות. 3/4 זה 13.5 דקות. זה המיל. כן? כמרא שאומר, 3/4 מיל. ואחרי זה יש לילה. פסחים, סדיק דלת, כתוב לא כך. כתוב, משעת שקיעת השמש, עשית הכוכבים, 4 מילים. 72 דקות. איך? פה אומר 13 דקות. פה אומר 72 דקות. איך יכול להיות? בא רבנו תם ואומר, יש 2 מיני שקיעות. שקיעה אחת שנחשפת לשמש מעינינו. זה עדיין אין לו כלום. עדיין יום. אחרי 3 מיל ורבייה, מתחיל בין השמשות. מסיים 3/4 מיל, אחר כך מסיים לילה. נראה. לילה נעשה רק אחרי 72 דקות. כל מיל 18 דקות. 4 מילים זה 72. מרן פסק כמו רבנו תם. פוסקים רבים כתבו כמו רבנו תם. הרמב"ן, הר"ן, הריטב"א, ספר המצוות גדול, ספר המצוות קטן, ספר התרומה, הרעבד, הראש, כולם כתבו כך, כמו רבנו תם. 20 פוסקים כתבו כמו רבנו תם. לכן מרן ראה ככה לפניו, פסק כמו רבנו תם. כדי זה במוצאי שבת, רוצים לעשות את זה מלאכה, אסור לעשות תוך 72 דקות. רק אחרי זה. כל זה אסור. כך יוצא לפי דעת מרן. אבל הגאונים לא אומרים כך. אומרים, זה מתחיל בין השמשות, בשעה שהשמש נחשפת מעינינו. זה נמשך 3/4 מיל. 13 דקות, לא יותר. אחר כך זה לילה. כן, עכשיו איך הלכה? אנחנו נוהגים כמו הגאונים. תקף הרי השקיעה זה בין השמשות. מפסיקים לעשות שום מנחה, שום דבר לפני בין השמשות. מצטעי שבת, זה חומרה להחמיר, מחמירים כדעת לבין אותם. כמו שמרן פסק ככה. אנחנו חמירים כמו רבנו תם. לא זזים בדברי מרן. הוא מקל בערב שבת. הוא מחמיר במוצאי שבת. אנחנו תופסים את החומרה של הגאונים בערב שבת. ותופסים דברי רבנו תם להחמיר במוצאי שבת. לא להיכנס בספק שחלו שבת. כפי שאמרתי, הרבה גאונים כמו רבנו תם. היה גאון אחד לפני 300 שנה, רבי חיים אבו אל-עפיה, שבנה את טבריה. הייתה הכל חורבה, שממה. הוא בא בנה אותה. רבי חיים אבו אל-עפיה. היה בעל ניסים ונפלאות. והוא עיין בגמרא
אמר העיקר כמו דעת רבנו תם נאמת כמו מרן ועשה חרם מי שיעשה מלאכה ביום מוסי שבת אחרי הזמן של הגאונים לא כמו רבנו תם יתכנס בחרם והסכימו עמו כל הרבנים שעמו כולם הסכימו שלח לו מכתב הרב רבי שמואל לניאדו זה היה רב כל הרבנים רב ראש כל הרבנים אבא של רבי שלמה לניאדו בעל בדינו של שלמה הוא היה רב רבנן רבי שמואל שלח לו מכתב שמענו שאדוני עשה חרם מי שיעשה מלאכה קודם זמן רבנו תם וכשאני ראיתי דברי כבודו אני ברגליו עבורה גם אני עושה כמו כבודו ואני מחרים בערב טובה חלב אני מחרים מי שיעשה מלאכה קודם זמן של רבנו תם לפני 72 דקות אני מסכים איתך וגם אני עושה ככה וגם הרב צדק חוסין ספר צדקה ומשפט גם כן כתב את ההלכה הזאת שלא לעשות שום מנחה עד 72 דקות היה רב גדול אחד בחלב שמו רבידה הוא שמע יש לו ספר מכשירי מילה כותב צריך לחכות עד רבנו תם לפני זה אסור זה הוא היה תלמיד של רבי שמואל לנידו לכן מסתכל אנחנו לא נכנסים בחרמות בלי חרמות יש לנו בידינו אפשרות להחמיר כמו רבנו תם חייבים להחמיר כמו רבנו תם מאחר שמרן פסק ככה בא לירושלים הרב שלום משש עליו שלום לפני 20 שנה בא לפה ראה שמחמירים שלא עושים מנחה 72 דקות וחרדו אומר הוא מסע בספר אחד שכתב רבנו תם היה גר בצרפת שמע מחיר הלילה עשי לילה עובר שעה ועשרים עד שני הלילה לכן הוא פסק ככה אבל בארץ ישראל אחרי רבע שעה זה לילה ולכן לא צריך להחמיר והוא נצפד לאותו הספר חשב שזה היה לאחר משה בסיני ופסק כמוהו ולכן התחיל גם התחיל להרער על מה שעושים חמורות האלה וחילה מכבודו לא התבונן לא ראה מאיפה יצא רבנו תם הוא ראה גזירה שראה מחלוקת רבי יהודה סותר מה שכתוב ברבי יהודה רבי יהודה היה בצרפת איפה הוא היה? בפריז? הוא היה פה בארץ תנה בארץ חייר כאלה הוא אומר במה יושב אותו 72 דקות אז מה אתה מדבר על צרפת? מה אכפת עליו מצרפת? זה שטות שיבוש ועוד מרן היה בצרפת מרן היה בצפת לא צרפת צפת בדירש כן? הוא היה בצפת והאקלים אותו דבר כל ארץ ישראל אקלים אחד והוא כתב 72 דקות אז מה אתה אומר? שזה רק בצרפת פרי חדש היה גאון ירושלים הוא היה פה עשר חבור מיוחד שהדחה כמו רבנו תם שצריך עוד 72 דקות אז מה אתה אומר צרפת צרפת מה אתה חולם חלומות ובחיים ובלעפיה היה בטבריה טבריה זה ארץ ישראל זה לא צרפת אף פי כתב שהוא עשה חרם על זה וכן מה, מה מדבר הוא לא ראה, לא תבונן ראה ספר אחד בידו
שיבש לו את המוח שלו. לכן כתב, לא צריך להחמיר. והוא טועה, לא ככה דין. הדין הוא כמו רבנו תם, צריך להחמיר. מוצאי שבת, לא לעשות שום מלאכה במשך 72 דקות. אחר כך, נעשה מה שירצה. צריך לדעת איך הפוסקים, על מה בנו את ההלכה שלהם. הוא לא שם בר ביותה ואמר ככה בדעתו. הוא ראה בצרפת השמש מאחרת עד הקצה קמים. מה בצרפת? הוא ראה בתלמוד. מה כתוב בתלמוד? לכן כל אדם ואדם כמה שאפשר. אנחנו מחמירים אפילו בכיפור. לא אוכלים שום דבר מוצאי כיפור עד שעברו 72 דקות. למה זה עדיין יום. מישהו אוכל כמו שאוכל ביום כיפור. לדעתו של רבנו תם. נעשים כמוהו. מחכים 72 דקות ואחר כך אוכלים. אפילו שזה קשה, עוד 72 דקות. אבל זה לא כל כך קשה. לא כל כך. אדם רוצה, אין לך הדבר עומד לפני הרצון. ועוד, לא באמת מחכה 72. הלוא בבית הכנסת, לא תוקעים בשופר, אלא אחרי 20 דקות, משקיעה. אחר כך תפילים ערבית, אחר כך ברכת הלבנה, אחר כך השבוע הביתה, שאלו 20 דקות. אז 20 דקות, יקח ספר ללמוד, יקח תהילים, יקרא. 20 דקות עוברים כערב עין. אדם מתחיל להרגיש בצום במנחה. אחרי זה כבר התרגל. לא כל כך פוגע בו. עושה 72 דקות, אחר כך יאכל. אני יודע כמה רבנים זקנים שהיו חלשים. והיו ככה מחכים 72 דקות. רבי שלמה אלפנדרי חי 118 שנים. היה זקן. יוצא במאה שנה. תתאר לך מאה שנה כמה אדם חדש. היה מחכה 72 דקות. מוצא כיפור. לא אוכל. הרי כן, כמה צריך לזהר בזה. זה לא חומרה. זה לא חסידות. כשיש לך גדולים כמו רבנו תם וסיעתו וגם כן מרן שען ערוך. לכן טוב להיזהר בזה כל מוצאי שבת, לא לעשות שום מלאכה עד אחרי 72 דקות. פעם היה קשה בשביל האור. נעשה חושך, רוצים להדליק. היו נשים מתנדות כאן וכאן. איך יכול לעשות? יש ילדים קטנים, שבו בחושך עד 72 דקות. היום זה לא בעיה. היום יש שעון שבת. הוא מדליק והוא מחבב ועושה הכל. אז אתה תשב אפדי. וזה שעון שלך יעבוד. מה אתה רוצה? כן, למה לעשות חומרות? למה לא יקל בחומרה הזאת? לכן, כדאי, שומע לנו, ישקום ביתה. לפני 50 שנה, אני אמרתי לדברים האלה. לא עכשיו, 50 שנה. וכולם היו עושים כך. כל אלה ששמעו את השיעור, היו נוהגים כך. בא הרב משאש, קלקל לנו את הכל. הוא אמר שזה לא צריך. הוא לא צדק, הוא טעה. והוא טעה. השם יחול לו. לכן, כמו שאמרתי, כל אדם יזהר, שומע לנו, ישקום בטח. רבותינו גזרו לא לקרוא לאות לאור הנר. כתוב במשנה, ולא יקרא לאור הנר. אין טעם. זה רע, אסור לקנות. בא ברייתא, בגמרא הביאו, מה הטעם? גזרה שם יתה. מה יתה? קודם איך היו לומדים על נר של שמן, ואין חשמל. ועליהם נפלא להם שום דבר, יש להם נר של שמן,
שם בו פטריה, ויושב ולומד. השמן הזה, כשמתמעט, גם האור שלו מתמעט. כשהשמן מלא, אז הוא עיר יפה. מעט שמן, מתחיל להיות יותר חדש. אז הוא רואה, לא יכול ללמוד. לא רואה טוב. מה הוא עושה? שכח שם שבת, מחור בה, בסוגיה. הוא מעמיק בסוגיה. הוא עושה ככה ביד שלו, מקריב את השמן לפתילה. זה מרעיר. חיה בשוב ערה. אבל הוא עשה את זה בשכחה. יבוא לידי שכחה. גזרו חכמים גזרה. אדם שהוא יחידי, לא יקרא לברנר. רק אם יש שניים, ויש אומר לו, תשים לב עליי, שלא אתה את הנר, אז מותר. יש לו חבר, שם לב עליו. אפילו אשתו, אומר לו, שלא תשימי לב עליי, שלא קשל. והיא שמה לב עליו, בסדר. יש ספר, ראשי בסמים, גאון אשכנזי, אומר שהוא יהיה לומד בכל שבת, כל ליל שבת, כל הלילה, שב ולומד. אבל לא היה לו חשמל באותו הזמן, הייתה אשתו יושבת על ידו, יושב ושומרת אותו כל הלילה. איזה אישה צדקת זאת? כל הלילה, שבת עירה, לשים לב על ידיו, שלא יגע בנר. הוא שביע אותה, כתב את זה בהקדמה שלו. איזה אישה צדקת הייתה. היום ברוך השם לא צריך כל זה. יש חשמל. חשמל אין להטות. מה יותר מחשמל? אין חשמל. מאיר טוב. קושי יש תאורה יפה, ולא צריך להטות, זה מותר. ככה תאורים הפוסקים. העלו שזה מותר, וחשמל לא גזרה אינן. אין שם הגזרה של יטה. מה יטה? שמן, טוב, יטה, מבעיר. חשמל? חשמל מאיר לו יפה. מה יטה? תאמר, יש חשמל, יש בו הרבה נורות. הוא הדליק למשל שניים מהם. בלילה רואה, גם מעט חשוך, יוסיף עוד, נדלוק נר. אז זה שם יטה. לא, לא אמרנו כאן. רבותינו גזרו על אותו הנר. לא גזרו שמיידיק עוד נר. לא גזר חכמים. אז זו גזרה חדשה שלא גזרו רבותינו, לא גזרו. לכן מותר להשתמש לאור החשמל. היה רב גדול אחד בתוניס, רבי מסיח מזוז, עליו השלום. כן? הוא היה מסער הרבה לשבת. ראה את הפסק שלי, יביע עומר, יצא לפני 50 שנה. הוא ראה את זה, מאז תחיל לקרוא לאור הנר, זה חשמל, גמרנו, זה מותר. ככה עידי בינו, רבי מאיר מזוז. כן? הוא ראה שזה מותר. לא לעשות גזרות חדשות. מה שגזרו רבותינו, עלינו קיימו וקבלו היהודים. אבל לא להוסיף על זה. אל תוסף עליו, אל תגרע ממנו. מה הדין של נשים? חייבות תוספת שבת או לא? תוספת שבת, תוספת, יש רק עשה. שבת עצמו, יש לו לא תעשה, יש בו קראת, אבל תוספת שבת לכל הדעות. אפילו כשאומר שלא ראיתה, זה עשה רק. יש לנו כלל. כל נוספת עשה. אז זה מה גרמה? נשים פטורות. וזה זמן גרמה. בעינו של המקבורים, הגמרא אדם זה מדין אחד. בזכר סוכת, תו כף חית, כתוב, תענו את השותכם, מה האזרח? והגר אגב את המחים, מה האזרח? לרבות נשים שהן חייבות. אז כתוב עוד זה האזרח. שואת הגמרא, למה צריך פסוק? זה תעשה. תעשה שזה בגרם אנשים פטורות. בא הפסוק, לחייב אותם,
ענו של המקפורים להוסיף גם מהם מחרה על הקודש. אבל שער השבת אין מילה מיותרת לחייב את אנשים. לכן שאומרים שפטורות מבשר תוספת. אבל הר"ן בשבת כ"ג כתב בפירוש נשים חייבות בתוספת. וכך הלכה. הלכה נשים חייבות, כמו שהגברים חייבים בשר תוספת, גם הנשים חייבות בשר תוספת. אמרתי לכם, מתי שבת לחכות 72 דקות, עשי לילה, אז מותר לאכול, לעשות מלאכה. תראו דבר אחד, כל זה אני אומר בשביל לחוש בזו של רבי נתן. אבל המנהג הוא כמו הגאונים. הגאונים אומרים, רב שירא גאון, רב היי גאון, כן, הם סוברים, תקף אחרי השקיעה, נעשה ושמל לשם השעות, ספק יום ספק לילה. ונמשך 14 דקות, לא יותר. כך אומרים הפוסקים. לפי זה, נולד ילד ביום שבת. בערב, בלילה. התחלת הלילה, נולד ילד. מתי יכולים למול אותו בשבת? לחשוב שעדיין זה שבת. אי אפשר, רק כשיש שמש זורחת. שמש זורחת זה יום. זה מה לדבר. מנים אותו ביום שבת. אבל אם עדיין אין שמש זורחת, כבר היה בין השמש עוד. ספק יום, ספק לילה. דוחים הברית ליום ראשון. יום ראשון. לא עושים ביום שבת. למה ספק? מתי זה יהיה ודאי? יום ראשון, עברו 20 דקות, לדעת הגאונים, כבר זה לילה. לכן, מה לעשות ביום ראשון? למה אמרתי 20 דקות? פני הרמב״ם סובר בין השמשות 18 דקות. כך כותב גם מעריל, גם רבינו עובדה מאותה נורה. כותבים שהמיל 24 דקות. ושלושת רבעי מיל זה 18 דקות. אז 18 דקות אחרי השקעה. ועוד דקה אחת יש תמשות של רבי יוסף בגמרא בשבת. לכן ביחד זה 20 דקות. לכן מחכים. עברו 20 דקות, מנים אותו בוודא ביום ראשון. או שנולד 20 דקות ביום שישי בערב. יום שישי בערב. עבר 20 דקות, מנין אותו בשבת. למה? עקר הלכה כמו הגאונים, ככה מלאה כמו הגאונים. נכון שאנחנו מחמירים לעשות מלאכה במוצאי שבת, 72 דקות, אבל לעניין מצוות מגילה אסור לעשות חומרות. כן, ליל שבת, אחרי 20 דקות נולד הילד, מנין אותו ביום שבת. יש הפרש בדבר של מצווה בדבר של הרשות. נאמר עכשיו כמה מילים פרשת השבוע. כתוב בגמרא פסחים קי"ז: ויעזך אלוהי גדול ואברכך וגדלה שמך ויהיה ברכה. אומרת הגמרא, ועזך אלוהי גדול, שיאמרו בתפילה אלוהי אברהם. והברכה, זה שאומרים אלוהי יצחק. הגדילה שמך, שאומרים אלוהי יעקב. לא אומרים אלוהי יעקב. לא אומרים לא יגידו אלוהי ישראל. יעקב אבינו, הוא אומר לך, ישראל יש שמך. אז למה לא אומרים אלוהי ישראל? האותיות האלה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, גם זה היה שם הוויה, 26, כמו שם הוויה. תראה, אלוהי ארבעה, אלוהי זה ארבע, אברהם זה חמש, זה תשע, אלוהי יצחק, ואלוהי חמש, יצחק עוד תשע, זה 18,
ואלוהי יעקב ואלוהי חמש. יעקב ארבע ויחד 26. אם יגידו ישראל אז יהיה 29, 27. נסתר שם השם, לכן יעקב. לכן אמר, בגדלה שימיך אתה שלך אברהם, שאומרים לו יעקב, לא יגידו ישראל, זה שמך. אבל למה אומרים אלוהי, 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 בכל אחד? יגידו אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. למה בכל אחד אלוהי? אלא שלמה המלך אומר, דע את אלוהי אביך ועודהו. חכמים גדולים היו, אבות העולם היו מה שלהם מלך מלאכים, מה של מלאכים, היו חכמים גדולים. אברהם אבינו, מאיפה ידע מהקדוש ברוך הוא? כולם יהודי עבודה זרה. אבא שלו תרח היה הסוחר של עבודה זרה. כל מי שרוצה לקנות פסל עבודה זרה היה כבר אצלו. היה לו חנות מיוחד למכור, היה לו מונופול, כן, והיה מוכר את העבודה זרה. המעשה של אברהם ידוע מה היה. פעם אחת תרח רוצה לנסע, הוא גר בבגדד, נסע לבצרה, נסע למקום אחר. אז ישאר החנות שלו סגור, קראת אברהם בנו, היה בכמה שנים, בוא תשב תשגיע ושיבוא לקנות, תמכור לו, בסדר. באה אישה אחת, תחינה, חטיארה, רגל אחת פורי, רגל אחת בלקת, בבית הכברות. הביאה קערה גדולה, מלאה סולת. באה אצל אברהם, אני אין בידי לקנות מהעבוד הזרה הזה. תיקח את הסולת הזה, תן לזה שיוכלו, שיוכלו, יתזכנעו. ולהם ולא ידברו, עיניים להם ידברו. מה יאכלו? איך יזכנעו? אמר לה, טוב, בת כמה שנים את? 90 שנה. איפה השכל שלך? זה היום יצא מבית חרושת. כן? תעבדי בין 90 שנה עובד בדי. דבר שנצר היום, טוב, לכי, לכי. הלכה. מה עשה? כעס, איך אבא שלו ככה? מייתן באנשים, אוכל להם עבודה זרה. לקח קורדום, קורדום חזק, פטיש חזק, ושבר את כולם, טח, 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 שבר את כולם. מה עשה? היה הפסל אחד הכי גדול, קשר את הקרדום בידו, גרזין, קשר אותו בידו, ודאי. בא אבא שלו, וואי, חולמו חרב, כל העבודה זרה, כל הפסלים שבורים. מה זה פה? מה עשית? אמר לו, אבא, לא תכעס, אני אספר לך מה היה. שעה אחת, בא אביה הזה, אתה רואה את הקערה הזאת מלאה סולת? חבר'ה שיתן להם, שמתי לכם שיוכלו. כמות, כלומר, אני אקח קודם, זה אומר, אני אקח קודם. זה הגדול, שאתה רואה, הפטיש בידו, הצופים, לפני אתם תאכלו, בר עמד ולשבר את כולם. תראה, זה מונח לפניו עדיין. מה, אתה מצחק עליי? אלה יש להם ידיים, ידיהם ואלוהים משול. הם יודעים לשבור. כי למה אתה מרמה את הבריאות שיעבדו אותם? אתה מודה, ידיהם ואלוהים משול. רגליהם ולא ילכו. אז למה אתה מרמה את הבריאות? כך תעשה לי, וקח אותו. שר אותו ביד נמרוד, ונמרוד הזה הרשע, היה מורד בקדוש ברוך הוא. תקח אותו שם. תן לי להתווכח אותו. בסוף, גזר עליו, יזרקו אותו כבשן האש.
עשו אש ודורה גדולה של רגל העומר כל אשר אהב את כולו קושן חושתו תזרקו אותו נו אתה חוזר בך? לא, לא חוזר בי אני מאמין בקדוש ברוך הוא אני לא חוזר בי אני מאמין רק בקדוש ברוך הוא כל זה הבל טובה לאנשים שלו זרקו אותו תוך קשן זרקו אותו הוא הולך מטייל בקשן כמו שאחד מטייל באיזה בוסטן באיזה גינה לא קורה לכלו מה הקדוש ברוך הוא והציל אותו גבריאל הוא מלא של אש אמר לך זכות תן לי רשות שאני ארד להציל אותו לא, אתה לא תציל אותו הוא יחיד בעולמו ואני יחיד בעולמי נהיה ליחיד להציל את היחיד ירד הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו וכרר עשה לו את האש מזגן שם שם מזגן הולך איזה כיף איזה משתגעים כולם תראה הולך בתוך האש הקדוש ברוך הוא הוציאו אותו אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים נתן לך את הארץ הרשתה זה היה אברהם אבינו עשה רעש גדול כולם איך חמור נמור רבי חמור הנה תראה נכנס מתוך האש ויצא בשלום היה לו אח שמו הרן אבא של לוט זה הרן היה מסתפק נמרות צודק אברהם צודק ככה הנה מנדד בראשו לא יודע מה האמת נרקו אותו ראתה של מי אמר של אברהם אברהם זרקו אותו בפנים נשרף מסכים נשרף למה לא היה בטוח בקדוש ברוך הוא כן נשרף מסכים נשאר לוט יתום מסכים והלך עם אברהם אבינו לכן הלך עם אברהם יתום איפה ילך אברהם הלך אותו ונהיה גם הוא עשיר גם ללוט הלך עם אברהם היה לו סון ובקר זה מה זה עכשיו יש לנו מעשייה חדשה בפרשה שלנו מה היה זה לוט טמבל הזה הלך וישב עד הסדום סדום ועמורה ואנשי סדום רעים וחטאים רשעים גלו עריות שפיכו דמים היו רשעים הרבה היה להם חוק ולא יעבור שום אורח אסור להריח אותו אסור לקבל אורחים ושקבל אורחים הורגים אותו והנה היה עני אחד מסכן נכנס העיר אף אחד לא קורא אותו רוצה שיתנו לו מעט לחם יש דבר אף אחד זאת ביתו של לוט הייתה גרה שם ראתה אותו ואסור לתת בשנותן צדקה הורגים אותו לכן הייתה הולכת אמרה לו שישב על יד הבאר היא באה דלי בידה שמה בתוכו כמה פרוסות לחם באה הגיעה אצלו שאף אחד לא יראה אותה נתנה לו לחם ודלתה את המים פעמיים שלוש נשאר חי אוכל אחרי כמה ימים אם אתה עדיין חי למה זה לא מת? תחילו לחקור שלחו בלשים אחריה שין בית, שין גימל שלחו לבדוק כן? הלכו ראו אותה שהיא מוסרת לו ומוסרת לחם מה עשו הרשעים האלה? מה עשו הרשעים? תפשו אותה פשטו מעניין את הבגנים שלה סחו אותה בדבש והושיבו אותה על יד כברת של דבורים דפלו את דבורים עליה נשכו אותה עד שמתה הכס צחקתה הבא אליי עשו כדה גרמו לה לצחוק אף אחד לא עוזר לה אמרו לה שתמות
אני עושה להם קדה. אלה סידו ועמורה. אבל זה הטפש, לוט, גר על יד סידו. ראה אותם שהם רשעים. תתרחק מהרשעים. אל תקרב לפתח ביתה. הוא עזב את אברהם, שהיה צדיק יסוד העולם, והלך ישב על יד סידו. הטפש הזה. אבל אברהם אבינו אמר לו, אנשים אחים אנחנו, חבל לנו להריב, למה אתה ריב? הוא לא אמר לו שילך לסדום, הוא אמר לו שיתפרש לך למקום אחר. אבל הוא הטפש, הלך גר בדרדת סדום. והנה, אלה ארבעה מלאכים רבו עם חמישה מלאכים. במין ערפל מן הגשמה. ערפל זה נמרוד. ריוח מלך אדלתר. כדול העומר מלך עינם. ושתעל מלך גויים. אלו ארבעה מלאכים. עשו מלחמה. עם סדום, עמורה, אדמה וצבועים. ומלך בלעי סוער. חמישה מלאכים. ארבעה נגד חמישה. נחו להילחם. הגיעו שמה. תחילו להילחם. זה וזה. ארבעה מלאכים גבורים חזקים, עליהם צבא אדיר, נסחו את החמישה. לא שהיו הם מועטים ביחס, אבל היו גבורים, נסחו אותם. מלך סדום ועמורה, היה שם בורות של חימר, לוקחים משם טיט בשביל בניינים, והם נפלו בתוך הטיט. כמה קרעו ונפלו. ושאר המלאכים ברחו, נפלו לפני ארבעה מלאכים האלה. הגיעו ארבעה מלאכים, עד סדום, לקחו את כל הרכוש של אנשי סדום. אבל היו שם לוט, זה גר שם. לקחו את לוט ואת רכושו, אותו ואת הרכוש שלו. יש לו כסף, זה היה מה שיש לו, הכל לקחו. לקחו אותו בשבי. ויבוא הפליט ויגיד לאברהם העברי. מי זה הפליט? עוג. עוג מלך הבשן. הוא בא והלך להגיד לאברהם אבינו. למה הלך לאברהם אבינו? הוא רואה, שרה יפה באנשים. לא היה כמותה ביופי. הוא אמר, ילך אברהם, יתקוטט עם המלאכים האלה, הם יהרגו אותו. אחר כך אני אקח, תחתן עם שרה. כך רשע על זה, חשב על זה. כן, בא ואמר לו לאברהם אבינו, תראה, לקחו את לוט, לקחו כך, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו, 18 ו-300. זה 300 שמע. ארבעה מלאכים, כל אחד ואחד שלו, צבא אדיר, ותחמושת. ומה יהיה לו? יהיה לו תחמושת? ומי קיבל את החמושה? רוסיה נתן לו? מי נתן לו? אלא החמושה. הוא הרי ויארג את חניכיו, הלך לחם בהם. ויארג את חניכיו, וידיפים עד חובה. מקום שמו חובה זה דן, שם עבדו עבודה זרה. שם תשכחו. עשמה, עדף, סליח בהם. יתה כעפר חרבו. חש את דף שלו. אלוקי עפר, זורק עליהם, הנה עשה חרבות. נכנס בתוך המעיים שלהם. עפר, נס היה לו. חש את דף שלו, נמו כפססות. אלוקי, קש, עושה אותה פצצה. מה זה פצצה? איך זה? קש. עשה ככה, וכל ירד. לא, נכנס בבית. בעיניים שלהם, שובר להם את העיניים. היה, והרג אותם. טוב, נצליח אותם. ויחלק עליהם לילה, הוא בעבדה ויקם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, זה היה ליל פסח. חצי הראשון שלך, חצי השני תשאיר בשבילי. ויהי בחצי הלילה, ראשי מכה כל בכור. חצי שלך, חצי שלי. לכן הגיע ויחלק.
חצי הלילה, נסע גרש אותם. והיה שב את כל הרכוש. ויצלו את אחיו ורכושו השיב. זה לא טפש. הוא עשה לא טוב. הלך גר עליה לסדום. למה אברהם אבינו צריך לנסור את החיים שלו בשביל לוט? חתכת לוט. מה הנה? צריך למסור את עצמו בשבילו? לחם, ארבעה מנחי. אם לא היה נס, היה נופל. אבל העניין כך. אמר לו, כן, נשים אחים אנחנו. אמר לו, ללוט, נשים אחים. יחו אחיו, ובן אחיו, בנו של הרן, של בן של הרן. אחים, אומר רש"י, דומים בקלסתר פנים. היה צורה של לוט, דומה מאוד כמו צורתו של אברהם אבינו. והנה, כשבא נמרוד, זה המרפל, בא ורואה את לוט, בשמקור בגישה הראשונה, חשב שזה אברהם. ולא אברהם, עשה אותו דאג וכנס. נס בתוך קלשן, ויצא בשלום. בכל נשים, באותה שעה, היו בזים, למרוד. הנה, זרקת אותו בתוך האש. מה יצא? שאני לא עשה כלום. חן, אמר, אני הפעם, אני אקח את זה אברהם. מאיפה אנשים יודעים שזה לא אברהם? הוא דומה מאוד לאברהם. אקח אותו, והפעם אני אזרוק אותו בתוך האש, ויסרף. וכולם יגידו, אברהם נצא ים, הערכה הראשונה. הערכה השנייה נפל. כי יחלו לשם. אברהם מבין את זה. לכן, שם נפשו בכפו, שהרשע הזה לא ייקח תלות בשביל שיטעה את האנשים. לכן קם אחריו, והשם עזר לו, עשה ניסים ונפלאות, וניצח את ארבעה מלכים. וזה מראה לנו הקדוש ברוך הוא שתבח שמו. לא עוזב, לא עזב ולא יעזוב. אברהם אבינו, אברהם הוא האבי. אנחנו משתבח שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. כמה עם פנים לפנים כזה באדם לאדם. אתה אוהב אותי, גם אני אוהב אותך. כך אמר שלמה המלך. אני אוהבי אהב, ובשחרי ימצאו לני. קודם כל השתבח שמו, עשה ניסים לאבותינו, כך יעשה עמנו, לטובה עוד. לא יירא מריבי ואת העם, אנשי סביב שתו עליי. כל אלה שמאיימים על ישראל, חרבם תבוא בלבם, כשתפסות סברנה, הצילו אותנו מיד קור, הקמים עלינו לרעה, הפר עשרתם, כן מחשבותם, ישיב להם גמונה בראשם, קדוש ברוך הוא יציל את עמו ישראל וגבר ישראל.